השם יתברך פרשת כי תבוא, ושם כתוב כי תשמור את מצוות השם אלוקיך והלכת בדרכיו. אז הלכת בדרכיו של הקדוש ברוך הוא, זה יכול להיות נראה יסוד חשוב, אולי זה עבודת מידות טובה. אבל היום שאלתי אחד האברכים אצלנו, אמרתי לו ללכת בדרכיו של השם זה הנהגה טובה? הוא אומר לו, הלוואי ונזכה. אמרתי לו, לפחות כמו תפילין. אז הוא אומר, למה ככה אתה אומר? תפילין זה מצווה מדאורייתא. הליכה בדרכיו של השם, זה הנהגה טובה. אז פתחתי לו החינוך, הנה הבאתי את החינוך פה, שיצחק לא יגיד לי, אתה אומר דברים מלבך. תקשיב טוב יצחק. מצווה תפרש יוד א', מצווה מן התורה. זכן עם מצוות. מצווה להידמות בדרכי השם יתברך הטובים והישרים. מה המצווה? שנצטווינו לעשות כל מעשינו בדרך היושר והטוב בכל כוחנו, ולהטות כל דברנו אשר בינינו ובין זולתנו על דרך החסד והרחמים, כאשר ידענו מתורתנו שזהו דרך השם וזהו חפצו מבריותיו, למען נזכו לטובו כי חפץ חסד הוא. ועל זה נאמר והלכת בדרכיו. כלומר, מצוות עשה מן התורה יש לנו להידמות לדרכי השם יתברך הטובים. זה לא הנהגה טובה, זה לא רק כבישת המידות. כשאדם כובש את המידות, כשאדם עושה מעשיו על דרך היושר, על דרך הטוב, הוא מקיים מצוות עשה מן התורה. ממשיך החינוך ואומר, ואמרו זיכרונם לברכה, בפירוש זאת המצווה. מה הקדוש ברוך הוא נקרא רחום, אף אתה יהיה רחום. מה הקדוש ברוך הוא נקרא חנון, אף אתה יהיה חנון. מה הקדוש ברוך הוא נקרא צדיק, אף אתה יהיה צדיק. בעניין כולו, שנלמד נפשנו ללכת בפעולות הטובות ומידות הנכבדות אשר יסופר בהם יתברך. כלומר, אנחנו צריכים ללכת בדרכי השם יתברך, לא כי זה עכשיו הנהגה טובה. זה מספיק היה אם זה ככה, אבל זה מצוות עשה מן התורה. והגמרא במסכת ראש השנה דף י"ז אומרת, כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו. כשאנחנו עכשיו נמצאים ערב יום הדין, שליש חודש כבר עבר מחודש הרחמים והסליחות, יש לנו שני שליש פחות או יותר להתכונן כדבעי למשפט, משפט לחיים והפוך. עכשיו יתרו סיפר לי, לא ידעתי, קלה שהתמוטטה לרפואת שיר לי בת יהודית, תקום בריאה ושלמה לאלתר בעזרת השם. הדבר הזה לא קרה, מתי זה קרה? ראש השנה? לא, ראש השנה זה קרה. שלשום זה רק היה הפעולה, מתי זה? אבל ראש השנה, הכל קורה בראש השנה. אין שום דבר שקורה במהלך השנה. לכן ראש השנה זה פלא, אבל איפה הלבנה? אין לבנה. בכסל יום חגנו, אומרת הגמרא במסכת ביצה פרק שני, איזה הוא חג שהלבנה אינה נראית, כך רש"י פירש. שהחודש מתכסה, זה הגמרא אמרה. רש"י פירש שהלבנה אינה נראית. תוספות דחו דברי רש"י בכמה תירוצים. אבל לפשטות, כיוון שעם ישראל נמשלו ללבנה, אז ביום ראש השנה אתה לא רואה כלום. אתה לא רואה את הדינים. עוד מעט יצא מן הכוח אל הפועל, למהלך החודש רואים את הלבנה, במהלך השנה אנחנו נגלה מה הקדוש ברוך הוא גזר. לכן כשיש דפוס התנהגות שיש לנו, קשה לנו לראות, אולי אנחנו לא הולכים בדרך אמת. כך היה אומר השפתי חיים, הרב פרידלנדר, עליו השלום. הוא היה אומר, כשיש חולי גוף, יש סימפטומים למחלה. למשל, הקורונה הזו,
מי שחלילה מקבל אותה, יש לו סימפטומים. למשל, דלקת בלחמית של העין, שיעול יבש, כאבי שרירים. מה זה? זה סימפטומים. אתה הולך לרופא, אומר, אני מרגיש כך וכך וכך וכך. עיבוד חוש הטעם והריח, חזק וברוך. וכן הלאה, זה סימפטומים. ואז הוא אומר כך וכך, הרופא אומר לו, לפי כל התסמינים שאמרת, כנראה שלקית בקורונה. טוב, ככה בכל חולי שיש לאדם בגוף. אבל מה עם חולי בנפש? אדם שלוקה במידה מסוימת. יש איזה סימפטומים חיצוניים, אומר הרב פרידלנדר, שאני יכול לזהות אותם, או שאין סיכוי, אני לא יודע, אין לי מושג. יכול להיות שבאמת אני חושב שאני בריא בנפש, אבל אני חולה מאוד בנפש. במידות מושחתות, מידות רעות. רק זה לא יצא מן הכוח אל הפועל, לא רואים את זה. לכן אומר המכתב מאליהו על הגמרא שהבאנו, כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו. הוא אומר, אתה רוצה שבמשפט בראש השנה יתחשבו בך, יעבירו לך על כל הפשעים. איך עושים את זה? הוא אומר, אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מזיז אותך מהמקום שלך, זה נקרא אזור הנוחות. שמעת? אזור הנוחות, זה המקום שלי. פתאום הזיזו אותי, תשתשו לי את המקום. ואני מקבל את זה באהבה, באמונה מהשם יתברך. אדם כזה מקבל ברכה אחרת בחיים. כך למדנו בדברי הזוהר הקדוש חלק א' דף פ"ז. בטח אתם מכירים אותו, אבל לא אכפת לכם, נעשה מצווה בחזרת, נחזור בחזרה. כך אומר הזוהר, אחרי שהוא מביא, ויתן לו מעשר מכל, אמר לו, מה זה מעשר מכל? אמר לו, מכל אותם ברכות שיוצאות, נתן לו מעשר. הוא אומר חידוש, רבי אלעזר, הבן של רשב"י שומע, אמר לי רבי אלעזר, שפירקה אמרת, ואמרת, ישר כוח. אמר לי רבי אלעזר, מה יעביד איתך? תגיד, כבודו במה מתעסק? אמר לי, קריינה דרדקה באטרי. אני מלמד תינוחות במקום שלי, בעיר שלי. אשתה, מה לא עד לו מזמן אני הייתי מלמד תינוקות. עכשיו, אתה רבי יוסי דכפר חנין למטה. הגיע רבי יוסי דכפר חנין למקום שלנו. וסלי כולון מגבי ואותי וולון לגבי. הוציאו את הילדים ממני, אני הייתי מלמד תינוקות. ונתנו אותם לפניו, עכשיו מי יחליף אותי? רבי יוסי דכפר חנין. אני כבר מובטל, אני הייתי מלמד תינוקות. אבל הגיע רבי יוסי דכפר חנין, הוציאו את הילדים ממני, שמו אותו לפניו. טוב, אבל הרגישו לא נעים, עשו לי דבר כזה. ואבו יהבין לי כל בנימת האגרה, כי ההוא זימנה דדרדקי אבו גבאי. היו נותנים לי ממון, אפילו שאני כבר לא מלמד את התינוקות. הייתי מרוויח בחודש 10,000 שקל, נניח, נותנים לי כל חודש עדיין משכורת. הם כבר הילדים לפני רבי יוסי דכפר חנין, אבל אני, הם לא רצו להשאיר אותי בלי משכורת. והסתכלנה בנפשי, ראיתי, עשיתי חשבון נפש, דלית חזיל להתהנה מיני ולמגנה. לא מתאים שאני יהנה מהם בחינם. אז מה אני אעשה? ואגירנה גרמי בהדה דעי חכים. הזכרתי את עצמי להיות שוליה, עוזר של רבי יוסי דכפר חנין. לפני כן הוא היה מלמד ארדקה. עכשיו הגיע מלמד ארדקה חדש, לקחו את הילדים ממנו, שמו אצלו. הוא המשיך לקבל כסף, הרגיש שהוא לא מתאים שאני אקבל כסף ככה בחינם. הלך לרבי יוסי דכפר חנין, אמר לו, אכפת לך שאני עוזר שלך? זה נקרא היום בבתי ספר סייעת. זהו, הוא היה עכשיו סייע. אמר רבי אלעזר, ברכן דאבי צטריך וואחה. אדם כזה מיוחד, שלא מסתכל על הכבוד שלו, לא מסתכל על המקום שלו. הזיזו אותי, קום שיפתח איתם חזית, קום שיתקוטט איתם. לא, אני לא מקבל כסף בחינם. אני אלך
ויש שוליה, יהיה עוזר של אותו מלמד. עכשיו הילדים היו רגילים, רואים אותי, שלום הרב, עומדים. פתאום רואים אותי, מה צריך? המלמד אומר, צריך לוח, הולך מהר מביא לוח. מה צריך? צריך גירים, רץ מהר מביא גירים, היום זה טושים. יצחק, אתה... ככה זה. עכשיו הוא, הילדים איך יעריכו אותך? אתה היית המלמד שלנו. הוא אומר, זה לא משנה. אמר רבי אלעזר, כזה אדם מיוחד, ברכה שלי זה לא מספיק. ברכן דאבייץ תריכו אחת. צריך ברכה פה שרבי שמעון בר יוחאי. קם מועט וקמד רבי שמעון, ואבא יתיב ולעה כל יומה קמד רבי שמעון. ישב אותו מלמד דרדקה והיה יושב לפני רבי שמעון. יום אחד אבא עסיק מנטילת ידיים. הוא עסק בדיני נטילת ידיים לפני רבי שמעון. אמר, כל מנדלה נטיל ידוי כתקייעות, אבל גב להתענש לאלה, התענש לדעתה. כל מי שלא נוטל ידיים כמו שצריך, חוץ מהעונש שתמון לו לעולם הבא, יש לו עונש למטה. מה העונש? מה היא עונשה לדעתה? דגרים ללגר ממסכנותה. גורם לו להיות מסכן, עני. כמה דעונשי כך, אחי הוא זכה מנדנתי לדוי כתקי יהוד. אם ככה זה לגרעותה, אז לטיבותה, לחד כמה וכמה, מי שנוטל עדיים כמו שצריך, שגורם, שתשרה הברכה על ידיו כמו שצריך, והתברך בעוטרה, התברך בעושר גדול. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדבריו. ואז ברך אותו רבי שמעון בר יוחאי, ואין עשה עשיר גדול. למה? היה לו עין טובה. טוב עין הוא יבורך. אל תקרא יבורך אלא יברך. אדם כזה, שהוא אומר, צריך ללכת בדרכיו של השם יתברך. מה השם יתברך? ממעיט את עצמו לפנינו, כביכול חוץ מכבודו. וגם אני אמעיט. למה? אף אחד באמת לא יכול להגביה ולא להנמיך. במקומך ישיבוך, בשמך יקראוך, ובשלך ייתנו לך. אם אני נכנס עכשיו למחלוקות איתם, מתקוטט, רב, מה היה משיג? אולי היה משיג תנאים יותר טובים לפנסיה, אבל הם לא רוצים אותך יותר. אבל במקום זה, קיבל עליו גזירת שמיים באהבה, זכה ללמוד תורה לפני רבי שמעון בר יוחאי יום ולילה. למה? נדבק בהשם יתברך. זה נקרא והלכת בדרכיו. ללכת בדרכיו הטובים של מי שאמר והיה העולם. ולכן בפרשה הזאת יש גם ברכות וגם להפך. מה זה הכללות? הכללות זה שפע אלוקי שאין כלי לקבל אותם. זה נקרא כללה. אדם שמקבל עכשיו שפע של לחמים ואסור לו לאכול גלוטן, זה לא יעזור לו כלום. מי שקיבל עכשיו 15 חליפות חדשות ובגדים, אבל כל הגוף שלו מלא כוויות, מה יעזור? הוא לא יכול ללבוש. זה נקרא כללה. שפע שאין לך מה לעשות. זה בא לידי ביטוי, אם מדליקים פרוז'קטור מול העיניים של הבן אדם, הוא רואה חושך, למרות שזה אור גדול. ככה האדם שלא זוכה, השם לא נותן לו כלי שהברכה תשרה. אבל כשאדם הולך בדרכיו של השם, עשו לו משהו, הוא מוכן להוריד את הראש. עוד פעם. אומר השם, אל תדאג. אתה הסתדרת עם הדינים שהם עושים עליך, אני אסדר את הדינים שיש עליך בראש השנה. היום היחיד בשנה שהקדוש ברוך הוא נותן למידת הדין, לומר דלתורי על ישראל. כל השנה כולה לא הביטה בנביא יעקב ולא ראה עמל בישראל, השם אלוקיו עמו תורת מלך בו. מגיע ראש השנה, חבוד. מי שיש לו מה לומר שיאמר. ממוצאי יום הכיפורים עשינו איזה עבירה או שניים. מעוונות. מה נעשה? עכשיו כל זה עומד לפני השם יתברך. הכל מסתדר והכל עובר לפניו.
וכל אחד נכנס למשפט לבד. מה יציל את האדם? הוא לא יכול להכניס אותו חברים. אחד אמר לי, נכניס את הרב שלי איתי. לא, אם הוא כבר יש לו שם קומבינות, את מי הוא מכניס, זה בסדר גמור. אבל כתוב, עוברים לפניו כבני מרון. אחד אחד עובר לפני השם. אין להכניס. רק מה, אם אתה באמת מגיע עם איזה שינוי בנפש, מה השינוי שיכול להיות? אדם מקבל על עצמו, פעם אחת לפחות, עד ראש השנה, להעביר על מידותיו. לא, יתרוס את זה כל הזמן, זה קשה לי. אני אומר, פעם אחת, פעם אחת. ראה שעשו לו דבר מסוים שהוא לא טוב, הוא מקבל על עצמו להעביר על מידותיו. כך מסופר על ראש ישיבת קמיניץ, רבי ברוך בר, היה קודש קודשים, חוץ ממה של למדן גדול. הוא הייתה לו בת שהגיעה לפרקה ולא מצא שידוך. היה קשה מאוד למצוא שידוך, לא מצא. היה לו צער גדול מזה, וגם לבת היה צער גדול מזה. ואחרי תקופה הרבה תפילות שפכו, אחד הבחורים מהישיבה השתדך בשעה טובה ומוצלחת עם הבת של ראש הישיבה. טוב, ראש הישיבה שולח לו כנהוג בזמנם מקבעת, חליפה, שעון. שלושה דברים. ואז אמר לו, תראה, זה זמן שלא נפגשים עכשיו בין הירוסין לחתונה, אם אתה רוצה ללמוד בישיבה אחרת, אתה מוזמן? כן, אני אסע. אסע לעיר אחרת, ישב שם למד. אחרי כמה חודשים, ראש הישיבה מקבל מכתב. מחילה מראש הישיבה, החלטתי לשבור את הקשרי נישואין בינינו. אני מתנצל, מצורף בזה, המקבעת, השעון והחליפה. רבי ברוך בר, חשכו עיניו. מה הוא אומר לבת שלו עכשיו? איזה צער, איזה כאב, מה הוא יגיד לה? כמה חיכתה לשידוך עד שמצאו בחור טוב. טוב, מה יעשה? קרא את זה פעם, פעמיים, שלוש, ראה שאין מה לעשות, קרא לבת שלו, לאט לאט סובב אותה בדברים, עד שאמר לה את הדבר, בכתה בכי גדול. אמר לה, לא נורא, עדיף לפני ולא אחרי, כנראה שזה לא השידוך. טוב, עבר זמן מה, הוא מקבל עוד מכתב מהבחור הזה. הוא כותב לו שמה שהוא ראה שחיפשו רב באיזו עיירה, אז הוא הציע מעמדות, הגיע לשמה, אמר שם דברי תורה, עשו לו ראיון, ואז אמרו לו, אתה מוצא חן בעינינו, אבל אנחנו רוצים מכתב המלצה מראש הישיבה שלך, ראש ישיבת קמיניץ, הרב ברוך בר. אם הוא יכתוב המלצה, אנחנו מקבלים אותך להיות פה רב במקום שלנו. אז הוא מבקש מראש הישיבה שיכתוב לו המלצה. הרב שרואה את השם של הבחור הזה, צף החדש כל המקרה הזה שהיה עם הבת שלו. היה לו כאב גדול. אבל כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. מה עשה? ישב, כתב מכתב, מכתב המלצה. באתי בשורות לדבר בשבחו של הבחור המופלג, במידות ונימוסין, והעריך, העריך, קרא את זה עוד פעם. אמר לו, אני יכול להוסיף עוד כמה דברים עליו. הוסיף. קרא את זה עוד הפעם, לא, אפשר לכתוב עוד כמה דברים. ככה חמש, שש פעמים, בסוף הוא אמר לו, אני לא יכול להכריע בעצמי. היו שלושה בחורים, שמדי פעם ראש הישיבה היה קורא להם, שישבו כבית דין קטן ויעשו לו התרת נדרים, אם הוא קיבל הנהגה שהוא רוצה לבטל אותה. אז הוא קרא לשלושה הללו, כן, מה ראש הישיבה צריך? אמר להם, שבו בבקשה. אתם זוכרים את הבחור הזה שבא בקשרי חיתון עם הבת שלי? כן, בוודאי. איזה צער גדול היה לראש הישיבה. וגם לבת. אמר להם, נכון.
מה אם אני קיבלתי ממנו מכתב, הוא צריך להיות עכשיו רב באיזה מקום הוא רוצה המלצה שלי. אני חושש שכיוון שהיה בינינו דין ודברים, אני לא כותב לו מכל הלב. אז אני רוצה שאתם תעברו על הדברים בבקשה, ותראו אם יש איזה מידה יקרה שאתם זוכרים אותו פה בתור בחור בישיבה, שאני יכול להוסיף ולא הוספתי, אני מבקש מכם שאתם תגידו לי ואני אכתוב את זה. אז הוא הקריא להם את כל המכתב, אמרו ראש הישיבה כתב לעילה ולעילה, אפילו יותר ממה שהיה בו. אמר, אין משהו להוסיף. אמרו לו, די לך עם מה שכתבת. ככה? תודה רבה. גלגל את המכתב, ושלח וקיבלו בזכות המכתב הזה את אותו בחור שביטל קשרי נישואין עם הבת של הרב, קיבלו אותו להיות רב באותה עירה. כששאלו אותו, אז הוא אמר להם, זו ההנהגה של השם יתברך. זה נקרא והלכת בדרכיו. מי? בזמנם זה היה נפוץ. אם יש מישהו כזה שהוא יניק וחכים, לוקחים אותו. ככה מסבירים לדעה אחת, מת לילה ראשונה, רחץ לילה ראשונה שמתה אשתו, על רבן גמליאל. אמרו לו תלמידיו, איך תלמידיו? יש לו עכשיו אישה, משמע שהיה מציאות כזאת שהיו לו תלמידים עוד לפני שהתחתן. זה תירוץ אחד. יש משתירת שדיבר באשתו ראשונה. היה אישה שנייה לרבן גמליאל. אותו דבר כאן. היו כאלה שקיבלו עליהם עול רבנות לפני שהם התחתנו. אם באמת היו כאלה מיוחדים. אז זה לימד אותנו רבי ברוך בר. תראה, תורה נפלאה יכול להיות. השאלה אם יש לך מידות יקרות. ללכת בדרכיו של השם יתברך. ככה היה גם בעל ההילולה של היום. חכם מנחם מנשה, זכותו יגן עלינו אמן. כולם מכירים אותו מאהבת חיים. אני חושב שכשהספר שלו יצא, כמה הוא ריבץ תורה ומוסר בעם ישראל בזכות הספר הזה. הוא היה פחח. והיה לו הרבה עבודה. יום אחד הגיע מישהו, שם שלט פחח לידו. קיר מבדיל ביניהם. הגיע חכם מנחם מנשה, ראה, נרגש אליו, שלום עליכם, שלום וברכה. אמר, חדש פה? אמר לו, כן, הנה, עכשיו פתחנו, פחח. אמר לו, יופי, אני אגיד לך, אני הפחח ליד. אז הוא הרגיש לא נעים, אמר לו, תראה, אני כבר זקן, יש לי הרבה עבודה, אני לא יכול לקבל את כולם, תעשה לי טובה. אני אשלח אליך, תעשה להם עבודה טובה, מחיר טוב, בעזרת השם, אתה תעמוד על הרגליים. משמע, מחילה, אמר לו, מה מחילה? אתה עוזר לי, אתה עושה לי חסד. וכך היה. היה שולח לו אנשים. לא לחינם רב שרעבי התבטא עליו שהוא מלמדבב צדיקים ויש הורים ראש על המדבב. כי להיות למדבב צדיקים מסתרים זה לא בתורה לבד שאתה לומד, אלא במידות היקרות שיש לך. במידות הללו זה נקרא ללכת בדרכיו של השם יתברך. וואי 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 וואי, זה רבנו הרי אומר ביומו תיתן שכרו ראשי תיבות שבת. ככה הוא אומר, לא להיכנס לשבת בלי שאדם משלם. ביומו תיתן שכרו ראשי תיבות שבת. לכן צריך זהירות בדבר הזה. מחילה מכבודו, מחילה. מאה אחוז אתה. אומר החינוך, והוא ברוך הוא התעלה, הקדוש ברוך הוא, כן? על כל עילוי גדול שאין בנו כוח ודעה להשיג גודל מעלתו ורוב טובו. ולא בכל הנבראים מי יכול להשיג את מי שאמר והיה עולם. ועל הדרך הזה שאמרנו יקראו הנביאים לאל ברוך הוא כל הכינויים, צדיק, ישר, תמים, גיבור, חזק, רב חסד, דרך אפיים.
והן המידות המעולות שמתנהג בהן עם בריאותיו, יש לנו ללמוד ולעשות כל דרכנו בדמיונו. אז המצווה הזאת היא מתי נוהגת? בזמן בית המקדש? או כל הזמן? כל הזמן. אומר החינוך, ונוהגת מצווה זו בכל מקום ובכל זמן, בזכרים ונקבות, אין הפרש בין גבר לאישה בזה. ועובר על זה ואינו משתדל להישיר דרכיו ולכבוש את יצרו ולתקן מחשבותיו ומעשיו לאהבת האל ולקיים המצווה הזאת, ביטל עשה זה. כלומר, אם אנחנו עכשיו עושים חשבון נפש, בודקים את עצמנו, זה הזמן, חודש הרחמים והסליחות, הקדוש ברוך הוא רואה כל אחד ואחד מאיתנו. יש כאלה משתדלים לומר סליחות באשמורת, יש כאלה בחצות לילה, יש כאלה בחצות יום, יש כאלה בצהרי היום, אשרי עם ישראל. העיקר עושים סליחות, משתדלים לשוב לפני השם יתברך. אומר הקדוש ברוך הוא, מה נקרא שזזת משנה שעברה להשנה? על מה היה שווה לחתום לך על צ'ק של שנה חיים אם הלכת בדרכי? מה זה ללכת בדרכיו? אדם שכובש את המידה שלו, יש לו מידה מסוימת, לא משנה מה, והוא כובש אותה לכבוד השני. כבוד השני הוא כובש אותה. כי זה מה שביקש השם יתברך. לכבוד השם הרבה מוכנים לוותר. היה אחד הגיע לרב, שאלה בטריפה בבהמה, הרב הטריף לו. אמר לו, אני מתנצל, אבל אין לי צד להתיר. טוב, אמר לו, לכבוד השם יתברך, נעשה הכל. הפסיד הרבה כסף. אחרי זה הדין ודברים בין אותו האיש לבין חברו, הגיעו לרב, והרב ראה שהוא עומד על זה בתוקף, שהדין כמוהו, אז הרב לקח אותו לצד, אמר לו, מחילה, כבודו לפני כמה שעות בא אליי עם בהמה, הטרפתי לו אותה, הפסיד הרבה מאוד כסף, 10,000 שקל. עכשיו הוא מתקוטט איתו על 500 שקל. אבל לא, מול השם יתברך, אני מוכן לתת את החיים. אבל השני, מה זה קשור? וזה העיקר העבודה שלנו, לא מול השם יתברך, מול השם יתברך ברור. אבל מול הבשר ואדם כמוני. ואם הוא פחות ממני במעלה, פחות ממני בגיל, פחות ממני בחוכמה, גם שם אנחנו צריכים בטר. כנראה ששם יותר. לכן מגיעה הפרשה הזאת ואומרת, והיה כי תבוא אל הארץ, כל והיה לשון, שמחה. כי תבוא אל הארץ, זו הארץ העליונה. שהשם אלוקיך, היחיד שיכול לתת אותה זה השם אלוקיך. איך אתה יורש אותה? וירשת וישבת באוויר, ירשת על ידי התורה שנקראת מורשה. וישבת בה, קיבלת את החלק שלך בעולם הבא. עכשיו מה עושים? ולקחת מראשית, לא כל ראשית, מראשית כל פרי האדמה, כל מחשבה טהורה שהייתה לך, קדמת להיות זה שבא לשני, הוא מפייס אותו, הוא מתפייס איתו, מוכל על עלבונך. לקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך, כי העולם הבא שלך הוא רק שלך, אף אחד לא יכול לגוע בו. כל אחד ואחד הולך לעולם בפני עצמו. ושמת בתנה, כמו שכתב אור החיים הקדוש, שזה אותם מסכתות שאנחנו לומדים, 60 מסכתות גמטריית תנה. לכל אחד יש פן בתורה שהוא רק שלו. ואז אתה מביא את זה לכהן. מי זה הכהן למעלה? מיכאל, הכהן הגדול, שר בפוטרופוס של ישראל. הוא הכהן. וכתוב ברבותינו שזוכים הצדיקים שמיכאל מקריב את נשמותיהם לפני השם יתברך. והוא תענוג שאין למעלה ממנו. נחת רוח למי שאמר והיה עולם. על זה אומרת התורה, ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר השם אלוקיך נותן לך ושמת בתנה. ומה אתה אומר לקדוש ברוך הוא? הגדתי היום לשם אלוקיך, כי באתי אל הארץ. לומר שאין לך כפוי טובה. למה זה נקרא כפוי טובה? כי כמה פעמים הכעסת את הקדוש ברוך הוא, ואם הוא היה עומד על הדין איתך,
לא היית נשאר בעולם. אבל אני יודע להכיר תודה רבה בורא העולם. יש לי הכרת הטוב. לכן המדרש אומר, כל בריאת העולם בשביל זאת ביקורים, ולקחת מראשית, בשביל זה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. למה כל העולם בשביל זאת ביקורים? כי מצוות ביקורים מלמדת את האדם שאסור להיות כפוי טובה. קיבלת טובה, תדע להעריך. אדם בדרך כלל לא רוצה לזכור שחברו עשה לו טובה, כדי שהוא לא יהיה עכשיו משועבד לו. וזה מה שכתוב בפרשה שעברה. לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. מה רש"י כותב? שימשו לכם אכסניה בשעת הדחק. המצרים מה עשו לנו? קצת שעבוד, נכון? ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, והם מררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך, כמה צרות עשו לנו. לא תתעב מצרי. למה? גר היית בארצו, שימשו לך אכסניה בשעת הדחק. מה השם מלמד? לא משנה כמה רע קיבלת מבן אדם. אם קיבלת ממנו דבר אחד טוב, את זה אתה צריך לזכור ואת הרע לא לזכור. כי זו ההנהגה שהשם יתברך עושה איתנו. יכול להיות שחטאנו, חטא, שתיים, שלוש, אבל עשינו משהו טוב. אומר השם יתברך, כיוון שעשתה מעשה טוב, אני זוכר לך את הטוב ולא זוכר את הרע. אז בזמן שכולם עסוקים עכשיו עם התפילות בראש השנה, זה יהיה במרחב פתוח, במרחב סגור, בקפסולות. אחד אמר לי אתמול, זה יהיה ברמזור. אמרתי לו, מה זה רמזור? יוצאים לרחובות, לרמזורים? מה? הוא אומר, לא, לא, הרב, יש ירוק, יש כתום, יש צהוב, יש אדום. כך יהיה כמות האנשים בבתי כנסיות. אז זה האזורים. אז הוא אזור אדום בחוץ. יופי. ירוק איפה? בבית כנסת. צהוב וכתום. חצי חצי. אורך כפול רוחב חלקי שתיים. חזק וברוך. 260 זה שם הוויה ברוך הוא. שתבח שם. 10 הוויות המקום. אז זה רמזורים, זה בסדר גמור מבחינת ההנחיות, לשמור על ההנחיות. אבל לא ל... רק מה האדם צריך לסגור? לא להתעסק עכשיו רק בדברים האלו. זה תשאיר לגבאים שיתעסקו. אתה עכשיו לא תלמד את כל החומר הזה, לא צריך. אתה תעשה חשבון נפש. תבדוק אם יש איזה יהודי אחד שאתה חושב שאתה יכול להידמות במידותיו של השם יתברך, ללכת אליך, לך תתפייס איתו. אבל הוא חטא כנגדי. עכשיו יש, אני לא אגיד לכם, זה כבר קשה מאוד. מי שיצליח הוא בעיניי למעלה ממדרגת מלאך. אבל אני אגיד לכם, למה ציבור זה ראשי תיבות, לא צדיקים, בינוניים ורשעים. אז אני לא יודע איזה סוג. מי שיכול להידמות לדרכיו של השם יתברך ולהעביר על מידותיו בתוך הבית מול רעייתו, אין למעלה אמנו. יש באזור הזה, אני יודע שיש שם כבר אחד. אבל מי שיכול עוד, יצחק גם יכול, למעלה ממדרגת מלאך. זה רמזור ירוק, זה אשרה ואשרה, על כל זה מגיע לדין, מיד מעבירים אותו, רמזור ירוק. חזק וברוך, הלוואי יצליח. קשה, אבל יצר הרע אומר, הוא חטא לי. זרוק מילה תשתחרר, ככה צריך.
אתה אומר, הממון, הממון, כסף, כסף יענה את הכל. האמת שכך אמר חכם בן ציון, מרן ראש הישיבה חכם בן ציון אמר שאין לך אדם שאין לו מחיר. אתה רואה שהוא לא רוצה להתפייס, הוא אומר, תציע לו כמה לירות, בזמנו זה היה לירות. לירות, כמה? הוא אומר, לירה, שתיים, עשר, חמישים, בסוף הוא התפייס. אמת, יש מעלה גדולה לכסף, יש לו מעלה גדולה. למרות שרב חיים קניבסקי אמר שכסף זה זבל, ככה הוא אמר, כסף זה זבל, ככה אמר רב חיים. אז היה שם התלמיד שלו, אמר לו דרך הלצה, אמר לו רבנו, על זה נאמר אשרי מי שמילא את השפתו מהם, כי זה זבל, צריך שיהיה הרבה מזה. אז הוא אמר לו, זה לא נאמר על זה. טוב, אבל אם יש לאדם כסף, יכול לפייס את השני, זה בסדר גמור, יפייס אותו. הכלל העולה הוא אחד, להידמות לדרכיו של השם יתברך, זה לא הנהגה טובה, זה מצוות עשה מן התורה. ואתה יודע שמאה פעם פייסת אותה ומאה פעם יחטא לך, ועוד פעם יחטא לך, ועוד פעם אתה מוריד את הראש, ועוד פעם אתה הולך, בונו של עולם, עד מתי? אומר, תלוי, מתי ראית אותי שאני מתייאש מהבנים שלי? ואני אומר לו, הפעם אני כבר לא רוצה למחול לעם ישראל, חלילה, אין דבר כזה. ככה זה. כשאדם מסתכל על השני, הלב שלו נפתח אליו, גם הלב של השני נפתח. לכן כתוב, כמיים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. למה אמר כמיים? תגיד כמה ראה. יש דבר כזה ראי. שלמה המלך, הוא חבא כבוד הרב. או, ודאי שהכוונה זה השתקפות של המים. רק מה? כשאדם מסתכל בראי, הוא יכול להישאר זקוף הראי על הקיר. אבל כשהוא רוצה להסתכל על המים, הוא חייב להוריד את הראש למטה. כדי לגרום שהלב של השני ייפתח, מה צריך? שהראש יהיה למטה. חבוד. לתקן אותו היא באה? אז היא עושה את זה מצוין. חזק וברוך תגיד לה. 100% היא עושה את זה, מתקנת אותו מצוין. בכבוד, כבוד הרב. שמזכה אותנו, יתקן מידותינו, נזכה לשנה טובה ומתוקה.